בספרים ולא מבינים רוסית. On the Hebrew word. That's good. ברוכים הבאים לאמריקה. ברוך זה קרוב משפחה שלי. רב, תשמע. ברוך קרוב משפחה שלי. ברוך אני יודע לפני שהוא התחתן עם לריסה. אני הייתי מספר אחד שסידרתי אותה. הוא השכן שלי. למה? כי הוא בחור טוב, יפה, לב שלו, לב טוב, אתה מבין? לפני שהוא התחתן, אני הייתי אצל בבית. אצל מי שבספלץ, אצל כולם הייתי בירושלים. מאות אנשים טובים, אמא. עם אבא שלו, אנחנו שירתנו במלחמה ברמת הגולן, אמנון. ברוכים הבאים לאמריקה, שלא יהיה פעם אחרונה. שכל שנה, תבואו, לא חשוב איזה שמה, תבואו, הנה יש פה חדר, אתם יכולים לשאול אצל רן, אצלי בבית, אצל אורה, יש המון מקומות. אז אני מאחל לכם... באמת יש לחבר. כן, הייתי טוב. אנשים טובים. הוא לא תוכל. אני מאחל לכם בריאות, הצלחה, חמלצה וכל מעשה ידיכם, שהשנה שהתקטן אורן. אמן, אמן, אורן. אני מאוד אוהב אותו. שיבוא לבקר לבוא את חברה שלו על אשתו. אמן. כן, הוא בחור חכם. קמפיוטר יודע טוב מאוד, הוא מוכר בקמפיוטר דברים, אף אחד לא יכול לך. תבוא, אנחנו... יופי, אתה טובה. נסדר את העבודה. אני מאחל לריינצ'יק, אתה ארגנת את השולחן לאליזבת, שיהיה עם שלושה ילדים, שלכם נתניאל, גבריאל וגברת שרה, נשמה מהאלוהים מתנה לנו, גברת שרה. ואני חושב שעוד יהיה המשך, עוד המשך יהיה. היום. בעזרת השם. היום. שיהיה הצלחה בחתונה של הבן של ריטה. אמן. שיעבור בה. אמן. כל טוב לכם, תודה רבה. ביי. אחד, שתיים, שלוש. לחיים.